אבא שלי בנה את האבן הראשון בכפר הזה, ועשה את הקדריה. ואחר כך התחילו לבוא אנשים לקנות מגרשים פה ולגור. עד שנהיה כפר, קראו לזה כפר סמיר. ו4 שנה במקום הזה פה. אני לא יכול להתרחק מהים. לא יכול. בשעה 5 בבוקר אני כבר שותה קפה בחוץ. חיים על יד הים. כל היום היינו בבגד ים. כל הקיץ היינו ילדים בבגד ים. לים ולצאת. זאת אומרת, הרבה מחשבות שלך בילדות, זה היה עם מזג אוויר, עם השמש, עם החורף, איך זה עובד, איך זה פועל, אז רכשת הרבה ידע מהטבע. זה כמו בדואי. זה היה כמו חאן אצלנו פה היה. מי שרצה לבוא מיפו לעכו, היו בלילה עומדים פה עם הסוסים שלהם, עם העגלות שלהם. הכביש הראשי, יפו, חיפה, זה היה מאצלנו. זה היה אצלנו פה כמו תחנה. כמו שיש לנו אגד עכשיו פה, היה לנו אגד של הסוסים פה אצלנו. בשנת ה-50 התחילו לעלות היהודים לארץ. עולים חדשים. עולים חדשים, אז כל השכונה הזו הייתה של יהודים. גדלתי פה בעצם, אבי היה מנהל תחנת הרכבת פה. הילדות שלי כולה זיכרונות מהאזור הזה ומהים, ואני ממשיך את הקשר ההדוק שהיה לי. אכלנו, ישנו ביחד יום-יום. כן. שיחקנו ביחד יום-יום. הייתה שכנות נהדרת. רחוק הרבה היום מה שראינו פעם, מה שחיינו פעם, את הנוף של הים, את החול של הים, את הצמחים שהיו על החול, השקט. היום את לא רואה את זה, את רואה מכוניות, מגרשים, הכל... בטון. היופי והטבע של החיים שגדלנו בהם, is gone. מגיל 3 אנחנו משחקים בחמר, אז אנחנו בגיל 12-13 אנחנו כבר היינו קדרים, אני ואחי אנחנו כבר היינו קדרים. למה לא? נולדנו בחמר. אבא שלי למד מאבא שלו לעשות קדרות. היינו חופרים 0.5 מטר וזה אדמה של הים שם. היינו לוקחים את האדמה עם החול ביחד, עם המים המלוחים ועושים את החמר. אז היינו עושים את כל החמר מהאדמה של הים. אין כמו כדרות. איזה דוגמה אתה מצייר לי את זה על נייר, אני עושה לך את זה בשניות על ידך. החמר ביד היוצר, שאומרים. בזמנו, אם את רוצה לשתות מים, זה מהכדרות. בעציצים, לשתול עציצים, זה מאצלנו. כלומר, לפני 70 שנה, כמה פריג'דרים היה בחיפה פה? אולי 5 פריג'דרים בכל חיפה לפני 70 שנה. הכל זה היה מכדרות.
אחרי שפתחו את הגדה ב-67, כל הכדרות שלנו נפלה למטה, ואז התחלנו לחשוב על דבר אחר לגמרי. למדנו את הקרמיקה והתחלנו לעשות קרמיקה. כמעט כל בית בארץ היה לו כלי שלנו. זה כבר 33 שנה התנור הזה לא עובד. זה אבא שלי בנה אותו לפני 82 שנה, 83 שנה התנור הזה. ועד עכשיו אני שומר אותו. הייתי נכנס, שם דברים אחד על השני, עד למעלה. זה היה שם מגיע ל-1,300 מעלות בתוך הבית הזה. הייתה ביאנלה בצרפת, ומשרד החוץ פנה אליו על מנת שיראה את העבודות שהוא עשה, ורג' היה שם בין האומנים הבולטים ביצירות שלו ובעבודה שלו. אלה את הדברים אני עשיתי שם. פה עשיתי 3 ציפורים דבוקים ביחד עם האבא והבן שלהם פה. אין פרנסה יותר מכדרות, אז זה היה החוף, מתאים. בהתחלת התפתחות החוף, אז באמת היה כדאי לפתוח את הבית קפה והמסעדה ולהמשיך בחיים, אחרת אין פרנסה, ממה לחיות. הבן שלי הגדול הוא היחידי במשפחה שהוא יודע לעבוד, אליאס. נשאר במשפחה היחידי שהוא יודע לעבוד על אופניים. שאלתם הרבה על הים ולא דיברנו. משנת 24 עד היום, נכון. עשרות אלפי טובעים הוצאנו. עד כדי כך, בתוך שינה, יכלנו להבדיל, הצעקה היא של מה. ב-12, ב-1 בלילה אפילו, קפצנו מהמיטה וידענו שזה תביעה ולא סתם צעקה. אבא שלי מאוד ביישן. אז מה היה עושה? היה מוריד את כל הבגדים, למה אם בגדים לשחות זה קשה. אז היה מוריד את כל הבגדים והולך ומציל את התובע. אז פעם אחרונה, זו הייתה אישה אחד, הוריד את כל הבגדים והוציא אותה. עד שהגיע למים עד להנה, אז הוא עמד. והאח שלי הגדול אמר להם, בואו תיקחו אותה. אז היא כבר לא רצתה ללכת איתם, אבל היא לא ידעה שהוא מסכים, שהוא בלי בגד ים. 33 שנה לא עבדתי בכדרות, התחלתי לעשות פסלים על הקירות. הייתי חייב לחזור לכדרות. אז אנחנו מדברים ביחד, שנתחיל לחזור בחזרה לכדרות. אין כמו כדרות.